ליסינג פרטי זו הדרך המהירה, הקלה והפשוטה לנהוג ברכב חדש. אתה בוחר איזה דגם שאתה רוצה, אתה קובע את גובה המקדמה והתשלומים החודשיים, שדרך אגב יכולה להיות מינימלית. בנוסף, אתה יכול להוסיף ולרכוש חבילת ביטוחים וטיפולים משתלמת. ואז לא תבזבז ימי עבודה, תזמין טיפול, יגיע נהג, ייקח את הרכב, יעשה טיפול ויחזיר לך אותו לפני שתסיים לעבוד. בתום התקופה תתפלא, אין שום קאץ'. אתה יכול להחזיר את הרכב ולסיים עסקה.